נגיעה של תורה, דבר תורה יומי מפי הרב אברהם דן. אפילו בהסתרה, שבתוך ההסתרה, בוודאי גם שם נמצא השם יתברך. ואפילו בהסתרה, שבתוך ההסתרה, בוודאי גם שם נמצא השם יתברך. למדנו במסכת מגילה שהדבר היחיד שאישה יש בליבה קנאות זה על אישה אחרת שנכנסת לחיים שלה. אין אישה מתקנאה אלא מירך חברתה. למה הגמרא, שאלו, למה הגמרא צריכה לספר לנו את הדבר הזה שיש באישה קנאה על אישה אחרת שפתאום נכנסת אליה לחיים? מה, וכי הגמרא מלמדת אותנו חולשות של האישה? אז באמת התשובה היא כן. כשאדם לומד תורה, אז הוא מבין את הנפש של השני. הוא מבין, כשהוא קורא את הגמרא הזאת, הוא מבין, אישה יש לה קנאות, אם אישה אחרת נכנסת לה לחיים, אז אני צריך להימנע מכל מיני דברים שיכולים להביא לידי הקנאות שלה. יש אנשים שכל היום מדברים בטלפון עם נשים אחרות, כל מיני ידידות, כל מיני חברות לעבודה, כל מיני, והוא לא מבין לפעמים למה אשתו מתקנאה. למה אתה מדבר איתה, חטטת לו בטלפון, אני לא מוכנה שהקשר הזה יימשך אם אתה תמשיך ככה. ועוד הוא טוען, איזה אישה קנאית יש לי, כביכול בלשון שלילה. אבל אם הוא היה לומד את התורה הקדושה, אז הוא היה מבין שהאישה הזאת לא אשמה, היא ככה נבראה. יש לה קנאות שאישה אחרת נכנסת לה לחיים, והיא יכולה להגיע למחשבות, אפילו על דבר שלא עשית, למחשבות הכי רחוקות. למעשה זה לתורת הבעל, האישה היא שומרת על הבעל, שומרת על הבית שלה. ואדם שלומד תורה, אז הוא זוכה להסתכל על הדברים בצורה אחרת. הוא זוכה להימנע מדברים שיגרמו לאישה את כל החוסר נעימות הזאת, ולהתראות כאיזה קנאית וכן על זה הדרך. אבל אדם שלא לומד, אז הוא צוחק עליה, הוא אומר את קנאית, תראי איך את מתנהגת וכן על זה הדרך. לכן אדם צריך לדעת, כשאתה רואה חולשה אצל השני, אתה צריך לדעת לא לרחוב על החולשה הזאת, אלא לדעת איך לא לפגוע בשני. וזה רק על ידי התורה הקדושה שמביאה אותנו לידי התובנות הללו.